שלום, ברוכים הבאים לאתר צ'יפפון. אני רוצה להציג לכם עכשיו שתי סוגים של מגני מסך של A8 פלוס ו-A8 רגיל, דגם 2018. זה דגם 2.5D, הוא מכסה כמעט את כל המסך, אבל הוא שומר טוב על המכשיר וגם מפני נפילות וסריטות. יש גם את ה-3.5D, כן, 3.5D, הוא מגיע גם עם צבע שהוא מכסה את כל המסך ממש. חשוב לי גם להראות לכם, לפני שתרחשו את זה אצלנו, כמה זה קל להדביק את זה ככה שכל אחד יוכל לעשות את זה בבית. עכשיו יש לכם מטלית עם שתי אריזות, אחד רטוב. אנחנו נתחיל קודם כל לעשות את הרטוב, נעביר בצורה טובה על כל המסך, נראה שאין גרגירים, אין לפעמים סימנים או משהו שנשאר. אחרי זה נעביר את היבש, נספוג את כל הנוזל שנשאר, ננקה כמה שיותר טוב. השיטה הכי טובה זה לנקות כמה שיותר טוב, שלא יהיה אפילו גרגיר, ככה ההתקנה תהיה קלה. שתי הדגמים תוכלו לרכוש באתר שלנו, יש סרטונים שתוכלו גם לראות איך להתקין את המגן מסך ה-2.5D בצורה קלה. אוקיי, כן, נראה לי שניגע טוב. בסדר, נראה נקי. לפעמים גם אם נצבר לכלוכים אפשר ככה לנגב אותם או להעביר פשוט את המגן מסך. נוריד את השכבה של הדבק, נניח. חשוב שזה יהיה בצורה טובה, ככה כשהמצלמה והפלש, כל הלד והכל יהיה נלחץ קצת חזק. יושב טוב, זה הכי חשוב. תראו שזה לא מפריע לטאץ', לא לתצוגה, לכלום. הופה, יופי, כן. סדח לי שנייה. בסדר, יופי. עובד, בלי שום...